שלום חברים. זה היה לפני הרבה שנים, בשירות הצבאי שלי. אני מתעורר באחד האוהלים בפלוגה שלנו. השעון מראה שכבר עברה השעה 4. אני מבין שאני מאחר למסדר הממפי, מפקד הפלוגה שלנו. אחד המפקדים הקשוחים שהכרתי בצהל. אני כמובן אוסף את החפצים ומזדרז להגיע אל המסדר. אתם שמים לב שאני לא מוסר פרטים על הגדוד ועל הפלוגה שלנו. מטעמים של סיווג ביטחוני. אני לא יודע אם זה בסדר שאומר שהיה מדובר בגדוד 450 בבית ספר למקים שבדרום, בנגב, צמוד לקיבוץ משאבי שדה, תחת פיקודו של המגד דאז נדב חג'בי, בפלוגה ג' מחלקה ב', תחת הפיקוד של הקצין שלי דאז קובי אוליאל. פשוט כמה שפחות פרטים יותר טוב. בכל אופן חברים, הסיפור הזה אמיתי הוא. אני בדרך על המסדר, חובר למחלקה, מתיישב שם ומנסה להקשיב לנאום המאוד זועם של הממפי שלנו. נאום קריזמטי וכעוס, הוא מנסה להוכיח את המחלקה על איזושהי בעיית משמעת. עד שהגיע אותו רגע מאוד מביך. העיניים הגדולות של הממפי נתקלות במבט שלי. חסרים לכם קצת פרטים שאני עוד מעט אשלים אותם, אבל כשהוא נתקל במבט שלי, הוא נזכר במשהו. ומיד אני מבחין בכך שהוא מתאמץ לא להתפקע מצחוק. אני רואה את הבעות הפנים שלו, את שירי הפנים. מעין מצב של חוסר אונים. נראה שיש שם איזשהו גל של רגשות שמבעבע ורוצה לשטוף אותו בצחוק בעל כוחו ליד כולם. ואז, אחרי כמה שניות, הגיע הרגע. למרות הדיסטנס, הדרגות, למרות הנוכחות של כל המחלקה, למרות הסגל של הקצינים שלו שנמצא במקום, הוא פשוט מתפרץ בצחוק ליד כולם. חברים, הממפי מסתובב, ממש מקרקר מצחוק, ומתוך חוסר אונים מסמן לאחד הקצינים שיחליף אותו ויוצא מן המקום. לפני שאני אמשיך את הסיפור הזה, יש בסיפור האמיתי הזה כלי מהפשוטים ביותר, אבל מהחזקים ביותר, לשליטה בתת המודע שלנו ולשליטה במצבי הרוח. האם שמתם לב לעוצמה שהייתה כאן? הממפי עומד בסטייט מסוים, במצב רוח מסוים. של כעס וזעם, מצב רוח שנגדיר אותו כשלילי. ופתאום, בעקבות זיכרון מסוים שהוא נזכר בו, בעקבות איזושהי תצוגה פנימית, איזשהו מיצג פנימי שרץ לו במוח, פתאום נוצר שם שינוי דרמטי במצב הרוח. מזעם וכעס להתפרצות מצחוק בעל כוחו. אנחנו נוכל אולי להשתמש בכלי הזה, שכבר נלמד אותו, באופן מודע, בחיי היום-יום שלנו. כשנהיה חלילה במצבי רוח של כעס וזעם, או דיכאון, חרדה, מחשבות כפייתיות שליליות, נוכל אולי להשתמש בכלי הזה באופן מודע, ולשנות באופן קיצוני, מיידי, את מצב הרוח שלילי למצב רוח של ביטחון, שלווה, שמחה ואפילו צחוק. אבל לפני שאגע בכלי הזה, תרשו לי לספר לכם את המאחורי הקלעים של הסיפור הזה. בעצם הכל התחיל לא במסדר, הכל התחיל כארבעה שבועות לפני כן. קבוצת חברים במחלקה שלי, ואני ביניהם, היינו עושים כל מיני מעשי קונדס מדי פעם כדי לשבור את השגרה השוחקת בצבא. אחד הדברים שהיינו עושים, היינו כותבים טקסטים של חדשות, טקסטים מפוברקים, ומתארים בטקסט כאילו משהו קורה בעולם, מצמידים לטקסט הזה את הצפצוף המפורסם של החדשות, כן, מהרדיו, והייתי מקריין, כל ישראל מיושלים, שלום רב, עכשיו 10, והנה החדשות מפי מלאכי חזקיה, תחילה עיקרן. וכך מי שהיה שומע את הטקסט היה בטוח שמשהו באמת מתחולל בעולם, זה היה מאוד משעשע. עכשיו, לא שאני מתגאה במה שעשינו באותו רגע, אבל לפחות לספר לכם מה היה ונלמד מזה משהו. באותה תקופה הייתה שוב פעם מתיחות בכל מה שקשור לסדאם חוסיין, ארצות הברית וישראל. אני לא מדבר על מלחמת המפרץ הראשונה בשנת 90-91 שנפלו כאן טילים בישראל, אני מדבר דווקא על תחנה נוספת ששוב פעם התעוררה מתיחות אחרי כמה שנים בין ארצות הברית, סדאם חוסיין וישראל. באותה תקופה, בכל הבסיס שלנו שם בגדוד 450, בכלל בבסיסי ביסלח, היו הרצאות רבות בנושא האבח, הלוחמה הכימית, מסכות אבח. כל הבסיס היה באווירה הזו בדיבורים על כוננות למלחמה כימית בפוטנציאל. זה הזמן הטוב ביותר להמציא איזשהו טקסט חדשות שמתאר את סדאם חוסיין שהשתגע והחליט חלילה להילחם בישראל. אכן כתבנו את אותו טקסט חדשות, הצמדנו את הצפצוף המפורסם מהרדיו, בהקלטה. בשעה 21:00, כמה דקות לפני 21:00, לקחנו את הטייפ, נכנסנו למרכז הפלוגה, הלכנו אותו על השולחן היד השומר, וכמה שניות לפני השעה 21:00, לחצנו פליי. טוט, טוט, טוט,
כל ישראל מירושלים, שלום רב, עכשיו 9, והנה החדשות מפי מלאכי חזקיה. תחילה עיקרן. נשיא עיראק סדאם חוסיין הכריז על מלחמת חורמה בישראל. אני לא אמשיך את הטקסט הזה, אבל הוא היה מאוד מאוד לא מרגיע בלשון המעטה. האמת, אני כל כך מתחרט על מה שעשיתי, אני ודאי לא אעשה את זה שוב פעם. אבל מה שקרה שם היה פשוט מעבר למה שציפינו. ממש אנדרלמוסה בכל הפלוגה. זה עבד יותר מדי טוב. חיילים החלו להתרוצץ שם, לעשות שיחות טלפון אל הבית שלהם, לחפש את מסכות אבח. אנשים מאוד נבהלו. אני ישבתי באוהל, וידעתי שבעוד כמה דקות יגיע ה-Judgment Day. זה לא יעבור לי בשתיקה. אכן, אחרי כמה דקות, הגיע הממקף שלנו, לא משנה מה היה השם שלו שם באותה תקופה, קראו לו המפקד גיא כהן. הוא ניגש אליי ואמר לי, שירי, קח את הקלטת הזאת, וטוס עכשיו לאוהל הממפי, הוא מחכה לך שם. מפקד הפלוגה. אתם מבינים מה עבר עליי באותם רגעים? אחרי 3 שבועות שסגרנו בבסיס ולא ראינו את הבית, הבנתי ששוב פעם השבת שלי בסכנה. סיכוי גדול שהשבת אני שוב פעם לא אתאם את האוכל של אמא, ואלץ להסתפק בנוף המדברי שם בנגב בגדוד 450. אני בדרך לאוהל הממפי עם הקלטת ביד. מגיע אל האוהל, מסיר את הווילונות, אני רואה שם טור ארוך של שולחנות, יושב שם הממפי בקצה לבדו, אומר לי, תיגש. אני מגיע לשם מאוד מפוחד, והממפי נועץ בי מבט מאוד מאוד קשוח עם העיניים הגדולות שלו, ואומר לי, תגיד לי, מה זה הביזיון הזה? מה זה צריך להיות? מי היה שותף בקנוניה הזו? תן לי את הקלטת. הוא לוקח את הקלטת, נכנס לאוהל הפנימי של אוהל הסגל, לוקח את הטייפ, מניח אותו, שם את הקלטת ולוחץ על פליי. בזמן זה נותן לי איזשהו מבט קשוח. הוא מתחיל לשמוע את הטקסט שם באיזשהו מקום. ולקחו כמה שניות עד שהרגשתי שהוא פשוט משתנה מאדם קשוח, מאדם כועס, מהתפקיד של הממפי המעניש, והוא לא יכול לעמוד בפיתוי עד שהוא פשוט התפרץ שוב פעם בצחוק. כמובן שמתוך חוסר אונים הוא אמר לי, תעוף מכאן שירי, אני לא רוצה לראות אותך. והקלטת נשארה אצלו. אני בטוח שהוא עשה בה שימוש רב עם הישיבות סגל שם בשעות הלילה, והם השיכו לצחוק הרבה. מה יהיה איתי? האם אני אצא השבת הביתה? יום למחרת, יום שישי בבוקר, אני לובש את מדי א', עומד עם הפלוגה במסדר ליד השער, השין ג', אומר, האם יעצרו אותי ברגע האחרון ויחזירו אותי לבסיס לעונש? הרגשתי באותה תקופה כמו באקספרס של חצות. ברוך השם, לא קרה כלום, יצאתי הביתה. אומרים שהשמחה ממתיקה את הדינים, אולי זה באמת מה שקרה שם. אבל הממפי הזה לא ראה אותי במשך 4 שבועות, עד לאותו מסדר שסיפרתי לכם עליו. הוא הגיע למסדר ופתאום הוא נתקל במבט שלי. הפרצוף שלי הפך להיות מעין עוגן, שיזכיר לו מה קרה באותו אירוע. ואז הוא לא יכול היה לעמוד בזה, משהו מבפנים השתלט עליו וגרם לו להתפקע מצחוק. עכשיו בננתח את הכלי שהיה בסיפור המדהים הזה. כשהממפי פתאום מסתכל בי, מביט בעיניים שלי, הפכתי לעוגן בשבילו. רץ לו איזשהו זיכרון בדיוק מה שהיה באותו אוהל. הזיכרון הזה, אם ננתח אותו קצת יותר לעומק, מדובר באיזשהו מיצג פנימי, באיזשהו סרטון פנימי, אולי במהירות האור, אבל בשביל התת מודע זה מספיק. הסרטון הפנימי הזה נתן לו המחשה של כל מה שקרה לפני 4 שבועות באותו אוהל. וידוע ממחקרים, למשל בספרו של הסופר המדעי מייקל טלבוט, בספרו היקום ההולוגרפי, הוא מביא הרבה מאוד מחקרים מדעיים וניסיונים מחמירים בתחום המדע, שהתת מודע של האדם, אותו חלק ששולט בכל ההתנהגות, החישה שלנו במערכת העצבים, החלק הזה שנקרא תת מודע, לא יודע, כך הוא מוכיח בספרו מייקל טלבוט, הוא לא יודע להבדיל בין דמיון לבין מציאות. כך שיש איזשהו מיצג פנימי, זיכרון, שרץ במהירות האור בתוך הראש שלנו, איזשהו סרטון פנימי. התת מודע חושב באותם רגעים, אם מתקיימים תנאים מסוימים בסרטון הזה, הוא חושב שהוא חווה שוב פעם פיזית, היסטורית, גיאוגרפית, את אותו אירוע לפני 4 שבועות. והאירוע שם היה מאוד מצחיק. כך שהסרטון הפנימי הזה חדר אל מערכת העצבים של הממפי, למרות שהיה במצב של כעס וזעם, הסרטון הזה עשה לו שם סלט מטבוחה בכל הרגשות, יצא אצלו שינויים ביוכימיים או ביו מה שתרצו, ושינה לו את מצב הרוח למקום אחר לגמרי בצורה קיצונית. בוא נלמד לקחת את אותם סרטונים פנימיים, לעשות בהם שימוש כדי לצנן את הכעס, לסלק את החרדה, לסלק את הדאגות ברגע.
איך עושים זאת? בידוע מהמקורות שלנו, שאדם נמצא במקום שהוא חושב. המחשבה היא מקום בפני עצמו. אדם בגן עדן יכול להרגיש גהנם וכן להפך. תארו לעצמכם איזשהו אדם מבוגר שנוסע לאחד האירועים המשמחים ביותר בחייו. החתונה של הבן שלו, של הנכד שלו. הוא נוסע ברכב מפואר, באיזושהי לימוזינה. יש לו שם יינות וכל מיני דברים נפלאים. הוא מוקף באנשים מחויטים, אנשים שמחייכים לו, שאוהבים אותו. הוא מוקף בכל מיני צבעים, כל מיני דברים נפלאים, ובדרך לאחד ההורים הכי משמחים בעולם. בדרך לאירוע הזה, הוא פתאום נזכר במשהו שקרה לו לפני עשרות שנים באחד ממחנות ההשמדה באושוויץ. סך הכל סרטון פנימי. הוא נמצא במקום אחר לגמרי, עברו עשרות שנים. למרות שמדובר פה בדמיון בלבד, בזיכרון, משהו שקרה לו בעבר, הסרטון הפנימי הזה משפיע על מערכת העצבים של האדם, ומייצר אצלו שינויים ביוכימיים ממש במוח ובמערכת העצבים. והאדם הזה נכנס למעין התקף חרדה. רמת הקורטיזול בדם שלו מתחילה לעלות. זה משפיע על בלוטת האדרנל. הרבה אדרנלין מופרש אצלו בדם ועוד כל מיני חומרים מגבירי מתח. מתח של שרירים, רעידות בידיים, הזעה, עלייה בלחץ הדם ועוד הרבה מאוד שינויים פיזיולוגיים ממש. האדם נכנס לצער, לדיכאון ולפחד. אתה אומר, רגע, איפה הוא נמצא בכלל? מה עם הלימוזינה? מה עם כל האנשים שאוהבים אותו? מה עם האירוע כל כך משמח שעוד שנייה הוא מגיע אליו? זה לא משנה. מבחינת התת מודע שלו, אותו חלק ששולט על 97% מהחישה בהתנהגות שלנו, ממערכת העצבים שלנו, אותו חלק מבחינתו הוא יודע שהוא נמצא עכשיו היסטורי, עשרות שנים אחורה, גיאוגרפית שם באושוויץ, וחווה עוד פעם את אותו סבל. היות והתת מודע לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות, כפי המקור שהבאנו, ועוד הרבה מקורות ביהדות שיוכיחו כך, אנחנו יכולים לעשות שימוש אדיר בדבר הזה. אנחנו יכולים לקחת דף, להשקיע קצת בעצמנו, ולרשום כותרת, אירועים מצליחים, מעצימים שהיו בחיי, או ניצחונות קטנים שאני זוכר בחיי, או מחמאות שקיבלתי בחיי, או אירועים מאוד מצחיקים שהיו בחיי, לרשום אותם על דף, ולהתחיל להיזכר באותם אירועים שהנעים מאוד להיזכר בהם, אירועים מעצימים, משמחים, מרגיעים. אני רושם אותם בצורה מקודדת. למשל, המקום שבו אני זוכר שקיבלתי את הבשורה שיש לי רישיון, שהצלחתי בטסט, שעברתי את התיאוריה, שקיבלתי מחיאות כפיים מקהל מסוים, שקיבלתי איזושהי הוקרה, שקיבלתי מחמאה. אני נזכר באותם מאורעות מעצימים, אוסף אותם על הדף. ואחר כך אני מקיף בעיגול את המאורע המרגש ביותר, המחזק ביותר, המשמח ביותר. אני מכין את הדברים הללו לא כשאני עצבני או כשאני בהתקף חרדה, או כשיש דאגה. אני מכין את הדברים הללו כשאני רגוע לחלוטין. בעיתות שלום בונים צבא חזק. אחרי שבחרתי את אותם זיכרונות, אני מאגן אותם בראש, אני זוכר אותם. ואני אומר לעצמי, ברגע שאני חלילה נתקף באיזשהו כעס, בזעם, בדאגה, בחרדה, בדיכאון, במצב רוח לא טוב, אני פשוט צולל בדמיון אל תוך אותו זיכרון. שומע עוד פעם את הבשורה הטובה באותו זיכרון. אני מגביר את הכל בדמיון שלי. אני מגדיל את המראות המעצימים. אני מוסיף צבע. אני מגביר את הקולות ואני מנסה לחזק את תחושת את המוחשיות שבזיכרון. באותם רגעים אתה נמצא ממש במקום אחר לגמרי. על האמרה של חכמינו, משנה מקום, משנה מזל. כותב הרשב"א, רבי שלמה בר אדרת, תלמיד הרמב"ן, לפני כ-700 שנה, שלא חובה לשנות מקום פיזי, היות והמחשבה היא מקום בפני עצמו, מספיק שתשנה את המחשבות שלך, את הזיכרונות, את התצוגות הפנימיות, וממש מבחינת ספרי הקבלה וגם מבחינה פיזית, שינית מקום לחלוטין, ואז משתנה המזל שלך וגם משתנה ממש מערכת העצבים. אתן לכם דוגמה כמה הדבר הזה עזר לי כשעשיתי פעולה מודעת כזו. לפני לא הרבה זמן, נכחתי באיזושהי סיטואציה מאוד מצערת. יצאתי מאותה סיטואציה, והיו לי את כל הסיבות בעולם לכאורה להיות כועס, לזעום, לדאוג ולהיות חרד. כשאדם ניצא בכזה מצב רוח, הערכות שלו הן גרועות, ההחלטות הן גרועות, מצב רוח כזה משפיע על מערכת העצבים לרעה, משפיע גם על המזל לרעה. רציתי לצאת משם. אמרתי, איך אני עושה זאת?
מה עכשיו בשעות הקרובות לא נוכל ליצור שום דבר? לא נוכל להיכנס הביתה כמו שצריך? איך אני יוצא ממצב רוח כזה? נזכרתי, צבא חזק בונים בעיתות שלום. נזכרתי באותו אירוע שרשמתי לי בפנקס, שכשאני נתקל בזעם, כעס, חרדה, דיכאון חלילה, אני נכנס אל הזיכרון הזה. נזכרתי שכשהייתי נער, שיחקתי בקבוצת כדורסל בביתר תל אביב, בנווה אליעזר. והיה לנו משחק ביתי נגד קבוצה מאוד חזקה שקראו לה הפועל חולון. אלה עם הבגדים הסגולים. כל קבוצה שהגיעה אל מגרש הבית שלהם בתקופת הנוער, ספגו 40 הפרש של הפסד. כך זה קרה גם לנו. קבוצה מאוד חזקה, אנשים ענקיים, מקצועיים. והם הגיעו אל המגרש הביתי שלנו בנווה אליעזר, ביתר תל אביב. ונתנו שם, ברוך השם, הצגה נפלאה, אבל למרות כל המאמצים, שתי שניות לפני סיום המשחק, התוצאה הייתה 81-80 לטובתם. שתי שניות והם מובילים עלינו. אנחנו צריכים עכשיו לקחת את הכדור מקצה אחד של המגרש עד לקצה השני, לעבור את כל הענקים של הפועל חולון ולקלוע סל, נראה כמעט בלתי אפשרי. בכל זאת, אמרתי, אולי אפשר לנסות משהו. מאוד רציתי לקבל את הכדור לידיים. הרכז, חברי שהיה באותה תקופה, לא משנה מה השם שלו, קראו לו ארז פליישר, מסר לי את הכדור. ולקחתי, כמו שאומרים, ג'אמפ שוט, ממרחק של 3 נקודות. זרקתי את הכדור בקשת גבוהה מאוד. מהרגע שהכדור השתחרר מהידיים שלי, עד שהוא הגיע בקשת הגדולה הזו אל הסל, לקחו כמה שנים, כך זה היה בהרגשה, זה היה מין נצח כזה. כל השחקנים של כל הקבוצות מסתכלים כלפי מעלה, עוקבים אחרי הכדור, ואז פתאום נשמע הצליל הכל כך מתוק של הכדור שנכנס אל תוך הרשת. צלפתי את הכדור בהצלחה. ואז פתאום נשמע הצופר הכל כך חזק שמבשר על סיום המשחק. אתם מתארים את השמחה שהייתה לי באותו רגע, אני רואה שהשעון מורה על 83-81 לטובתנו במאייה האחרונה של המשחק. אני שומע את השאגות של המאמן שלי, שהיה באותה תקופה, לא משנה מה השם שלו, שמוליק סימוני. והוא שואג כל הכבוד אליהו. אני רואה את הקהל שלנו בדרום תל אביב עם כל התרבוקות, שואגים יאללה ביתר יאללה. אני רואה את כל החברים לקבוצה, עטים לכיוון שלי. מפילים אותי על הרצפה ומבצעים מה שנקרא ערימת ילדים. אני לא מרגיש שום כאב, הייתה שם שמחה עצומה, ניצחנו בשנייה האחרונה. מה שקטע לי את הזיכרון הכל כך נעים, זה שהבן שלי, דוד, שיהיה בריא, כשאני מסיע אותו בעגלה תוך כדי הליכה ומדמיין את אותו זיכרון, פשוט קרה לי. נזכרתי שאני בעצם נמצא 15 שנים אחרי, במקום אחר לגמרי בתל אביב. אבל באמונה, הכעס, החרדה, העצבים נעלמו לחלוטין. דוקטור מרק היימן מוכיח בספרו שנקרא מוח מנצח, ספר שאוסף מחקרים בתחום הבריאות, בתחום הקליני של הבריאות, בעמוד 240, שכשאני נכנס לזיכרון כזה מעצים, עושה איזושהי פעולה מודעת כזאת, הזיכרון המעצים הזה משפיע על המוח. הזיכרון הזה גורם למוח לעורר את אחד העצבים הארוכים במערכת העצבים שלנו. זה נקרא עצב הווגוס. העצב הזה משפיע על מערכת העצבים הפרסימפתטית, כך הוא מוכיח. מערכת העצבים הזו מייצרת איזשהו חומר כימיקלי שנקרא אצטילחולין, והחומר הזה מתפשט בכל הגוף ומעביר לכל התאים שבגוף שלנו מסרים של שלווה ושל שמחה. לכן השינוי כל כך קיצוני בהרגשה, ברגשות, במוח, אצל הממפי וגם אצלי באותם רגעים. זיכרון כזה מעצים, כשאני נכנס אליו, רואה שוב פעם את המראות המעצימים דרך העיניים שלי בדמיון. אני מגדיל את המראות המעצימים, אני מגביר את הקול של הצופר, של המאמן, של הקהל. אני חש את זה כאילו זה היה ממש בהתחלה. מבחינת התת מודע זה קורה שוב פעם. כשאני בתוך הדמיון המעצים הזה, מוכיח אותו דוקטור בספרו במוח מנצח בעמוד 240, שכשאני בתוך דמיון כזה מעצים, המוח שלי מפריש חלבון שנקרא BDNF. ממש שינויים פיזיים. החלבון הזה מתקן את כל הרקמות הפגומות שבמוח ומתחיל לייצר תאי מוח חדשים. לכן אנשים שביצעו את התרגיל הזה, סך הכל להיזכר באיזשהו משהו מעצים, לראות את המראות, לשמוע את הקולות ולחוש את זה, מספרים על תחושת רגיעה בכל הגוף, על שינוי מדהים במצב הרוח ועל המוח שמרגישים שהוא כביכול גדל. באמת ברמות המינוריות יש ייצור מחודש של תאי עצב. לכן יש מעין גדלות מוחין כזו, הרגשה טובה ויכולת לקבל פתאום החלטות טובות יותר, בחירות טובות יותר. אם הצלחנו להשתמש בתרגיל הזה, עלינו על הדרך החשובה ביותר בלכוון את הגורל שלנו, לשלוט במצבי הרוח. זו רק הקדמה לקראת תכנים נוספים שנשמע בהמשך, אבל לשיעורי הבית שלנו חברים, שיעורי הבית שלכם גם כן, לא המדרש העיקר אלא המעשה, לקחת דף,
לרשום עליו זיכרונות נפלאים של הצלחות, מחמאות, ניצחונות פרטיים שהיו לכם. ואחרי שהשקעתם כמה דקות בדף הזה, אולי אפילו חצי שעה, החיים שלנו, נבחר את הזיכרון המעצים ביותר, המרגש ביותר, או כמה כאלה. נרשום אותם אצלנו בפלאפון או בפנקס, נזכור אותם. וברגע שנתחיל להרגיש איזושהי חרדה, דאגה, כעס, טעמו וראו כי טוב. רק צוללים בזיכרון, ויש לנו שליטה של 100% במה להיזכר ובמה להתמקד. אפשר להיכנס לזיכרון הזה, ושוב פעם, לראות את המראות, להוסיף להם קצת צבע, להגדיל את הדמויות, להגביר את הקולות המעצימים, את הבשורות הטובות או את המחמאות, לחוש את הדברים, ותראו איזה שינוי אנחנו חווים בכל הרמות של מערכת העצבים, בהרגשה ובמצב הרוח. אז תודה רבה לכם, שיהיה הרבה זיכרונות נעימים, ונתראה בשיחה הבאה.